האם אנחנו ישנים בשקט? לא. אז בצהל בכלל ובאגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה בפרט לא ישנים בשקט. ומתכוננים סביב השעון לקראת המלחמה הבאה, כאשר על פי הערכות הזירה הרגישה והנפיצה כרגע היא הזירה הצפונית. במוצאי השבת האחרונים הוקפצו כ-10,000 חיילים לתרגיל חירום בפיקוד הצפון, מחציתם במילואים, לתרגל את ההיערכות הטקטית ובעיקר הלוגיסטית לקראת המלחמה שעשויה לפרוץ בכל רגע. אני רגע מסתכל על השליחות והמשמעות, אין שום מורה נהיגה במדינת ישראל שיהיה עם בית ספר הכי גדול, שכמוצאי שבת מופעל וקם בבוקר ביום ראשון, והוא חלק מיכולת להשפיע על הניצחון במלחמה הבאה. הוואו הכי גדול של התרגיל הזה זה אנשי המילואים. אחוזי הגיוס ביחס לעובדה שאנחנו במוצאי שבת הפעלנו את התרגיל ורק ביום ראשון בבוקר יצאה הודעה לאנשי המילואים שהם כבר בדרך לעבודה והם בדרך לעיסוקים שלהם, אנחנו סביב ה-70-75% התייצבות, שזה מרשים ומהמם בעיניי. ועד התרחיש שמדבר על מבנים רבים שהפכו לאתרי הרס, ייתכן שגם כבישים מרכזיים ייפגעו. כעת אנחנו מפרסמים את התוכנית הנגדית לכך. ציר הצירים, זה בעצם פקודה שקיבלנו מהרמטכ"ל, לקחת את כל היכולות הנתיבים במדינת ישראל והצירים וליצור גריד של צירים שהוא מבוסס צירי שטח. זה מאפשר לנו לעשות ניתוב ששדרה מתקדמת או שיירה, אנחנו יודעים לעצור אותה, לקחת אותה דרך נתיב חליפי. לחברת נתיבי ישראל יש תיק על כל צומת ומחלף מרכזי, על איך הוא עכשיו, בהנחה והצומת הזאת קורסת, איך הוא מייצר לזה מעקף. והיא מאפשרת ליחידות לקבל רגע תמונה ולפיקוד לשלוט באיפה הוא מביא את הסדק שלו. אך בכל הנוגע לצירי התנועה, פגיעת טילים בהם אינה האתגר היחיד. כלקח משומר החומות בו חלק מהאוכלוסייה הערבית בישראל הייתה עוינת באופן אקטיבי, הפרעות גרמו לחסימות אלימות של צירי התנועה המרכזיים, צה"ל הפיקו את הלקחים והמסר ברור. צה"ל, במצב חירום ומלחמה, ינוע בכל ציר שהוא חושב שהוא צריך לנוע בו. המה? נעים. האיך? נמצא בתהליך. שום דבר לא יעצור את צה"ל. שום דבר לא יעצור את הצבא הזה מלנצח את המלחמה הבאה. שום דבר. זה התפקיד שלנו משרתים, מלחמה. לוודא שאנחנו מנצחים את המערכה, ויש לנו את האנשים הטובים ביותר. לבד ההיערכות למלחמה, הקלישאה המוכרת טוענת שהצבא צועד על קיבתו, לא היה ניתן להתעלם מהפרסומים אודות איכות מזון לקויה בחלק מהבסיסים, שגם על כך יש למפקדים הבכירים בחיל תשובה. סוגיית המזון, אירוע שאני עוסק בו כבר שנתיים, כדי להכיל 500, 1,500, 3,000, 9,000 איש ביום, אם אין לך את זה, אתה לא במקצוע. כשאתה מחזיק 377 מטבחים בצהל, תמיד מישהו... אנחנו מתייחסים לכל פנייה של כל חייל, מהרמה שלי עד למטה. המטרה בקצה של התרגיל הנוכחי היא להכשיר את המערך הלוגיסטי של צהל, לפרוס מרכז לוגיסטי נייח בכל מקום שידרש. כן, גם מעבר לקווי האויב. כמה אנחנו מוכנים למלחמה מאחד עד עשר? אני אף פעם לא אתן ציון 10. אני תמיד אומר, 8 זה סבבה, אנחנו שואפים ל-10.